תביעות של רשלנות רפואית הן תביעות מורכבות שמשלבות למעשה בין הידע של עורך הדין במשפטים לבין הידע שלו ברפואה. יכול להיות מצב שיבוא לקוח לעורך דין, יספר לו על המקרה הרפואי שלו, ועורך הדין למעשה לא ידע על מה הוא מדבר. הוא לא יכיר את המונחים הרפואיים, הוא לא יבין את המטריה הרפואית. זו הסיבה בעיניי שחשוב לבחור עורך דין שהוא גם רופא. היתרון של עורך דין שהוא רופא הוא לא רק בהערכת המקרה, אלא גם בחקירה של המומחים וגם בהערכה של חוות הדעת, של כובד המשקל שלהם ובהערכה של הצעות בתי המשפט בפשרה או בגישורים. אני אתן לכם דוגמה. נתקלתי במהלך הקריירה שלי בלא מקרה אחד שבו עולה מומחה מטעם הצד השני על הדוכן ומתחיל לספר סיפורים לבית המשפט מתוך הנחה שלא השופט ולא עורך הדין יודע שהוא בעצם מורח במרכאות או אומר דברים שהם לא במדויק נכונים. במקרה הזה הידע הרפואי והיכולת לנתח מבחינה רפואית ומשפטית את מה שאומר אותו מומחה מאוד מאוד עוזרת כדי לעיין את חוות דעתו ולחזק את התביעה. ולכן אני חושבת שחשוב מאוד לבחור עורך דין שהוא רופא או לפחות שיש לו ידע בתחום הרפואה.